בואי בעשרה, דף יהוא תסע, שום אחרי בעזרת השם, שורה שנייה. ראינו במשנה, ולא הנברכס הקויפסים וכולו, אסור לחפור זאת, אלא אם כן המרחיק ג' תפוחים מכותל בורו של חברו. אז כמו שרש"י הזכיר במשנה, היו שתי בורות לכביסה. מחמצון, שם שורים את הבגדים יום או יומיים בצואת כלבים עד שמחמיצים ומסריחים, לכן קוראים לזה מחמצון. ואחר כך הוציאו את זה לבור אחר שקראו לו נדיון. שם... משפשפים את הבגדים. אז אומר רב נחמן אמרה בבר אבוה, לא אישונו שמספיק להרחיק ג' תפוחים, אלא מן המחמצון. אבו למן הנדיון, שם משפשפים במים, אז המים ניתזים למרחוק, צריך להרחיק הרבה יותר. דלת אמויס, כי המים שניתזים עלולים לקלקל את כותלי הבור של חברו. תנא נאמר רחב ברייסן, נברכס הסקוי צריך להרחיק דלת אמויס. וענן ענה למשנתנו שמספיק ג' תפוחים. ולא לאף שמע ממנו כדרב נחמן, שמשנתנו מדברת בהרחקה מחמצון, הברייסה מדברת בהרחקה מן הנדיון. זו גרסה אחת, שרב נחמן אמר יסוד, והביאו סייעת uh, מהסתירה שיש לכאורה בין המשנה לברייסה. ויהי כדרומה לא מרמה. יש גרסו שזה התחיל עם קושייה, והוא אמר זאת כתירוץ. נא נא משנתנו לברכס הכויפסים גמל טפוחין, נשאלת השאלה והוא טען בברייסה ארבע אמויס, על זה עומר רב נחמן אמרה בבר לא ייקשיה, כאן אמישתא מדברת מן המחמצון, כאן הברייסה מדברת מן הנדיון. אבחיה בריידר אבביה מסנא נו באדיה, הוא שנה בפירוש. אז בפשטס הוא שנה זאת במשנה, אבל אומר הרשש, במשנה לא מתאים הלשון הזו. אז צריך לומר שהייתה לו ברייסה שבה שנינו שאלה אם כן נרחק מספס מחמצון ולקויסל גימיל טפוחים. אז רואים שהשיעור של גימיל טפוחים מדובר במחמצון. מה שאם כן בנדיון, השיעור יותר גדול כמו שראינו בברייסה, דלת עמויס. מה ראינו במשנה? וסוד בסיד. כשהוא בא לחפור בורר, שיח, חומורוני ורחס הכוי ושינם וסמיים, הוא מרחיק גימל תפוחים, וסוד בסיד את כותלי החפירה שהוא חופר. יבולו. וסוד בסית נאן? זו הגרסה הנכונה שצריך לעשות את שניהם. הוא הדיל מאוי סוד בסית נאן. דהיינו, או שהוא מרחיק גימל תפוחים ואז הוא לא צריך לסוד בסיד, או שהוא לא מרחיק, הוא חופר סמוך למיצר, ואז הוא סד בסיד. זה גורם חיזוק, וגם המים לא עוברים, אז אין חשש. אומרת הגמור, פשיטא דו וסוד בסיטנן. ניסל כדאי תוך דוויסוד בסיטנן, אם כן לערבינו ולסנינו. שעתני יערב את שתי הרשימות. מה הכוונה? במציא הזה יש עוד רשימה שצריך להרחיק מכותל של חברו. גפס וכולי, כל הדברים שמוציאים הבל. ושם הגרסה היא אויסוד בסיטנן. דהיינו או שהוא מרחיק גימל תפוחים או שהוא לא מרחיק הכוסד בסיד את כותל חברו. אז אם גם ברי שזה או בסיד, היה אפשר להרא ולכתוב את שתי הרשימות יחדיו? אז נכון שכאן מדובר בהרחקה מכותל בור וכאן בהרחקה מכותל, אי אפשר לסדר את זה. שצריך להרחיק מקויסל של בורו או מקויסל גימל תפוחים או יסוד בסיד. אלא מכך שאתה לא יראה זאת, זאת אומרת שברי שזה וסוד בסיד ובמציא זה או יסוד. ואתה גיבור מי אומר? אולי גם ברייש הגרסה הנכונה זה או יסוד בסיד. למה אתה נלא עירב את שתי הרשימות? דילמה משום דלוי דומה היזק אל היזק. לא דומה שני סוגי הנזקים. ריישה זיק דמתונה. היזק של החוט של המים שנמצאים בבור. סייפה זיק דהבלה החום שהם מוציאים. אז אין ראיה. תושמע ראינו בברייסה הזכרנו בדף הקודם. רב יהודה אומר סלע בו ביודיים. זה חויפה בוירה מכאן וזה חויפה בוירה מכאן. זה מרחי ג' תפוח וסוד בסיד, וזה מרחי ג' תפוח וסוד בסיד, משמע תימא דה בו ביודיים. כיוון שזה קרקע שלא צריך לחפור במעדר, אפשר לחפור עם הידיים, אז זה קרקע רכה, אז צריך לעשות את שתי הדברים, או לא יבוא ביודיים לקרקע רגילה, לא, אלא מספיק אחד משניהם, דוחה הגמורה, הוא הדין דאף אגב דה לא יבו ביודיים, נאם יסוד בסיד, צריך גם את שתיהם. מה שאתה ננקט זה, ובו ביודיים יצטריך אליה, כי אם אולי הנוקט זו, צחק דייתו חמין, הקים דבו ביודעין לבוי רב חטפי, צריך הרחוקה יותר מגימל טפוחים. כל מה שאומר שמספיק גימל טפוחים וסוד בסיד, וייתכן שבכל קרקע צריך גם הרחוק אז גימל טפוחים וגם סוד בסיד. אז למעשה, הדבר נשאר בספק. מה ראינו בהמשך המשנה, כל הנזקים של הבל לכותל, מרחיק כנס הגפס, זבל וסזבל, וסמלה, וססלואים וכולו, כי כל הדברים האלה, הם מוציאים הבל. הגימור עכשיו מקשה. שבמסכת שבס, תחילת פרק רביעי, גם שנינו כמעט את אותה רשימה, שם מדובר לגבי הטמונה. חז"ל אסרו להטמין, להטמין סיר חם בדבר שמוסיף הבל אפילו מערב שבת. בשבת עצמה אסור בשום דבר להטמין, בערב שבת בדבר שאינו מוסיף הבל מותר להטמין, בדבר שמוסיף הבל אסור להטמין. למה? אז רש"י אומר, כי אם נתיר לו להתמין בדברים שמוסיפים אבל, הוא יתמין גם ברמץ, דהיינו בגחלים. ובזה יש חשש שבשבת הוא ירצה להבעיר אותם, ואז יעבור על מלאכס מעביר. לכן אסרו כל דבר שמוסיף הבל. אז אומרת שם המשנה, הם הדברים שמוסיפים אבל? במה טוימינין? במה אין טוימינין בערב שבת. אז אין טוימינין לא יהיה בגפס, זה הפסולת של הזיתים, ולא יהיה בזבב, ולא יהיה במלח, ולא יהיה בסיד, ולא יהיה בחול, בין לחים בין אבישים. אז יש כאן שינוי ברשימה, מה יש ישנוכל לקוטון סלוהים ולא יקוטון חול, ומה יש ישנוכל לקוטון אכול ולא יקוטון סלוהים. אומר רב יוסף, לפי שאין דרקון של בני עודם להטמים בסלוהים. ממילא, זה לא צריך להישנות לש... שם מסכת שעה אז הוא מתרץ רק אחת משתי הקושיות. למה שם לא שנינו סלוהים? למה כאן לא שנינו חול? הוא לא התייחס לזה. אומר לאביי, אתה מפרט שם רק דברים שהדרך להטמים בהם? וכי דרכון שם בני אדם להטמים בגזי צמר ובלשויינס של ארגומון רש"י אומר לשויינס של ארגומון צמר צבועה ואחר כך חזרו והחליקו במסרג ועשוי לשונות לשונות. וכי דרך להטמים בזה? דברים יקרים וכל זאת חכומים דיברו מזה דתניה. טוימנים בגזי צמר צמר שגזזו אותו ובציפי צמר שכבר סרקו אותו ניפצו אותו במסרק ובלשויינס של ארגומון ובמוחין שהסורק מוציא בגדי הצמר בקוצים משחקי בגדים אבל כיוון שהם עומדים לעשות מהם בגדים, והם מטלטלם מויסם, זה נשאר מוקצה. הוא רק באופן חד פעמי, הוא טמן בזה. אבל הוא צריך לראות בשבת להוציא את הסיר באופן שהוא לא מטלטל זאת בידיים. כל אלו זה דברים שאינם מוסיפים אבל, אז מותר להטמין בהם. הקופונים רואים שהתנא מתייחס גם לדברים שאין דבר בני אדם להטמין בהם. אז למה הוא לא פירה לו אם? אלא מר אביי, יגידו לבריוי, זה פסוק באייב. זאת אומרת, החבר, הוא אומר לי על החברים שלו. תו נאו חסלוים, וואו הדין לחול שמוזכר שם בשבס. תו נאו סום חול, וואו הדין לסלוים. עומא לרוב אל אביי, אם כך יגדו לבריוי. אז למה צריך כאן כמעט רשימה מלאה ושם כמעט רשימה מלאה? ליסנינו לכולו בחודא, שבאחת משתי המשניות, או אצלנו או בשבס, תהיה כל הרשימה, וליסניח חודא מנאיו בעידוך, ובמשנה השנייה האחרת, יהיה כתוב רק אחד. והוא אדיל ליידוך, ואני אגיד יא גדל אבריי, אני רואה שם מה נחשב מויסי פבל, ולא צריך כמעט רשימה מלאה כאן וכאן. אלו מה רווה. עושו מיינותיים בדלקוטון אצלוים, משום דמשתקלו לגדירו. אז רש"י אומר שבכל מקום שמעתי שמשתקל זה לשון העלאת חלודה, אבל כאן צריך לפרש הכוונה שמשברים את הגדרה. אז ממילא לא מטמינים בסלוים. אז תאיסוס מבקשים. הרי שוב חוזרת הקושייה שהבעיה הקשה, וכי דרך להטמין בגזעי צמר בכל זאת פירטו אותם, אז גם סלואים. אז אומר תויספזה שלוהימה דלילה ובואי למימד אין דרך להטמין בסלואים, לפי שההבל יוצא מבין הסלעים ואינו מתקיים, כי אי אפשר לצמצם אותם, יש רווחים בין הסלעים. ואף אפי כן לפעמים טומנים בהם. לכן פורך שאפר מגזעי צמר, שכן שניהנו משום לפעמים, טומנים בהם. אבל כאן הוא אומר שאין דרך להטמין בהם כלל. לפי שמשברין הגדרה, זה מזיק. ואויל במיסא דלא השכיחי כלל, לא יכרוש למיסנאי. אבל אויל יש לפרש חידוש, זה לא רק שאתה נלא הוצלח לפרט זאת, כי זה לא שכיח. רק דקיבן דלא השכיחי כלל, בשונה מגילי צמל שלפעמים כן, שור אללהטמין, בהם מותר באמת להטמין, אפילו שמוסיפים אבל, כי זה הרי גזרס חכומים. והכללו דבמיסא דלא השכיחי לגוזרו בו רבונון. אומר טויספס, כיוון שזה לא שכיח, אז לא גזרו. אז ממילא, אומר טויספס, זה חיי מנהק שלנו, כך נהגו הטויספס, שאונו נוהגים להטמים בסלואים שיש שיועצו בהם שערכו ירין קיילוש. זאת אומרת שעכשיו זה כבר כן יהיה שכיח, כי רק זה מותר. אבל בעצם, באופן עקרוני, אז זה לא שכיח, רק כי זה נשאר האפשרות היחידה, לכן טויספס נהגו כך. אז טויספס נהגו למעשה להקל, כפי מה שרוב ואומר כאן, לפי פירושם השני. זה הטעם שלא שנינו שם סלויים אורך העין לטעם מדלק אותו נחול, משום שהטבע של חול, זה מחמים מחיים ומקרר לקורר. אם נותנים בו דבר חם, הוא מחמם. ולכן אסור להטמין בו סיר חם, כי הוא יחמם יותר, זה מוסיף אבן. אבל כשמניחים אותו ליד כותל קר, אז הוא מקרר הוא לא מחמם. שואל את הגיבור ואותו נראה רבי ישי חול, רבי ישי בתוספתא שלו, הוא שנה את כל הרשימה של משנתנו והוסיף גם חול. אז רואים שגם חול מוסיף הבל גם לכותל קר? עונה הגימור, לא, אוסום במתונה. אבישי פירט זאת באלה שמזיקים מחמת לחוט, ומדובר בחול לח, ולא ברשימה של אלה שמוסיפים הבל, שההבל שלהם מזיק לכותל. שאלה תגמור, תא נדידה נאמה, ליסנה, שישנה חול ולוקמא מתונה, שמדובר בחול לח, שהנזק שלו זה הלחוט, שהוא גורם לקיר לך, לי שתקיר. אומרת הגימור אוטונל אמא המים שצריך להרחיק מכות בור כי יש בזה לחות. אומרת הגימור אוטום לוקוטון אמא סמיים וקוטון נברכס הכוי אפסין. שכתוב גם חול. אומרת הגימוריה הנוצריכה כי אם כתוב רק אחד לא הייתי יודע את השני. דיטון אמא סמיים הייתי אומר אותה צריך להרחיק משום נקביה. אדם חופה רמת המים הבדרך כלל משאיר זאת לעולם. זה צריך להרחיק אבל נברכס הכוי זה לא יקביה. כי עכשיו הוא כובס אולי אחר כך הוא ישנה את המקצוע שלו אז הוא לא ישתמש בזה, אז אולי הוא לא צריך להרחיק, אם אלוהי. לכן צריך להיות כתוב נברכס הקויפסין, ואיתו נרק נברכס הקויפסין שמלוקובו וקיימה. זה מים עומדים, אז הלכלוכן קשה יותר משל מים חיים שזורמים. אבל למה סמיים שעושים תעלה של מים שזורמים, לא, אולי זה לא מזיב, לא צריך להרחיק, צריך את שניהם, אבל חול מיותר לשנות, חול לך, אני יודע זאת, מזה שכתוב נברכס הקויפסין והם הסמיים. וטויספס ליל ושער ראשונים דנים, למה צריך להיות כתוב גם בור, שיח או אי הם בדבריהם. מה ראינו במשנה מרחיק כנס הזרועים וסמחרישו צריך להרחיק מכותל חברו ג' תפוחים. שואלת את הגימור אה, זרועים? תיפוק למישהו מחרישו. קרי בלי לחרוש הוא לא יכול לזרוע. אז מספיק שיהיה כתוב מרחיק כנס המחרישו ואז הוא לא יכול לזרוע זרעים. עונה הגימור לא. יש לפעמים שהוא רוצה לזרוע בלי לחרוש מהמפוי לסייד. הוא חופר במעדר והוא לא מעמיק עומק המחרשה אז אין את הבעיה של מחרישו יש בעיה של הזרועים, או נראה מה הבעיה של הזרועים, מה מזיקים לכותל. שאת הגימור להפך, מחרישו, ותיפוק למשום זרועים. מה צריך לכתוב שצריך להרחיק מחרישה? הרי למה הוא חורש? כי הוא הולך לזרוע. אז ברגע שיהיה כתוב שאסור לזרוע, אז ממילא הוא לא יחרוש סמוך לכותל. או נהג גימור, לא. צריך כן לשנות מחרישו, בכל עיר יש ליילונוס. יש לו שם אילנות מימים רבים שהוא כבר נטע אותם בהיתר, בשעה שלא היה לו כאן שכן למשל. דקה כעת לחרוש תחתיהם להשביחן, אז הוא צריך להרחיק את המחריש או על חברו, בתור ד' תפוחים, בתור ג' תפוחים, אסור לו לחרוש. שיהיה תגמור ותיפוק למישהו מה יהיה? למה צריך לשנות במישנה, צריך להרחיק את הזרועים? הרי זרעים צריך להשקות אותם. וכיוון די אפשר לזרעים בלא מים, אז הוא לא, לא יזרע אותם במקום שהוא לא יכול להשקות. כרי כבר דיברנו שצריך להרחיק כמה שמים וכל דבר שיש בו לחות מכותל חברו. אז ממילא... הוא לא יזרע כאן זרעים סמוך לכותל חברו, כי הוא יודע שלא יכל להשקוט אותם. עונה הגמורת תנדלברד, סיסרו לכוהן. תכסיב למטה השומיים טישט אמויים, כתוב על ארציסו, לא צריך להשקוט, מספיק הגשם. אז לכן צריך לכתוב במשנה, שבכל אופן צריך להרחיק את הזרועים, כי הזרועים עצמם מזיקים. מה הנזק של הזרועים לכותל חברו? אז הגמורה מבינה שהשורשים של הזרעים הם הולכים לצדדים, ואז הם מגיעים מתחת לכותל ומחלישים אותו. לממרדה זרועים לצדודיקו משטרשה? הם מחלידים כמו, כמו חולדה שנכנסת מתחת לכותל מכלכלים יסודו? ואותנן, למדנו במי הכלל הוא, האש"י אומר, אם יש כאן כרם, הכרם המינימלי כמו שראינו בפרק ראשון, זה חמש כפנים, שתיים כנגד שתיים ואחס יוצא זונוב, אז אם רוצה לזרוע זרעים, משום כלא צריך להרחיק ד' דמוס. אבל אם זה גפן יחידי, או שתיים, שלוש, ארבע, אין כאן חמש, אז הוא רק צריך להיזהר שלא יינק הזרע מן הגפן. אבל אפשר לפעמים לזרוע אפילו מעל גפן. באיזה אופן? המבריך עשה גפן באורץ. מבריך זה מכופף, כמו ויבריך הגמלים. הוא לוקח זמורה מגפן שמחוברת עדיין לגפן, הוא כופף והוא מכניס אותה לתוך הקרקע, והקצה השני יוצא מצד אחר, ואז צומח כאן גפן חדש. החלק הזה של ה... שכפוף מתחת לקרקע, אותו מכסים באפר אז אם אין על גבו שלוש שלוישות פוחים, לו יובי זרע עולהו. לא, לא יזרע כאן זרעים, כי אז הזרעים, היניקה שלהם תתערב עם היניקה, עם הזמורה שמונחת מתחת לאפר רק אם יש שלוישות פוחים, אז הוא יכול לזרוע כאן זרעים. כי השורשים של הזרעים לא נכנסים יותר משלוישות פוחים. ותאונה לא, גם אם אין שלוישות פוחים, אבל זרע יסד זדודין, אין לו רבי אלוך משני הצדדים. אם אתה אומר שהשורשים של הזרעים הולכים לצדדים, אז יש כאן יניקת של כליים. או רבי חגה בשם רבי אייסי, באמת שורשים של זרעים הולכים רק למטה, לא הולכים לצדדים. למה צריך להרחיק? מפני שמחלידים אש הקרקע במקומם. ומה לנעוף אותי חוייך? הם מרככים את כל הקרקע מסביב, מתמוטט קרקע יסוד הכותל לצדדים בצדי הכותל. מה ראינו? ושמי רגליים צריך להרחיק מן ישראל גימל צפוחים וכולו. עומר רבי בר בר חוני, מוטור לאודום לאשתין מים בצד כויסלוי של חברוי. זה לא מזיק, נכסי, כתוב במלוכים, קדוש ברוך אומר והכרעתי לאחוב, את כולם אני אחית, מאשתין בקיר ועוד צור ועוזוב בישראל. אז מאשתין בקיר לכאורה, הכוונה, מב... הרב בר חוני מבין שהכוונה, כל הזכרים שהם בדרך כלל משתינים ליד קיר. עוד צור זה כל מה שעצור ואסוף לו בבית, עוזוב כל המקנה שלו. שנעזב בשדה, הקופונים אז רואים שזה דבר נורמלי להשתין בקיום, זאת אומרת שזה לא מזיק. שואלת את הגימור ועננה שצריך להרחיג בסמי רגליים מן הכויסל שלא נע, אוסום יש לו טפוחים. או נהג גימור אסום בשוי יש לו עווית כלי מלא במי רגליים, הוא שופכו, זהו צריך להרחיג אם הוא טפוחים מהכותל. אבל כשאדם יוצא לצרך זה לא מזיק. תושמע לא ישתין כאן כבר אי אפשר לפרש בשוי הבחין. עוד או מים בצד כויסלו שלך ואלו הם כן ירחיק בנו גימל תפוחים. באמת כבר אמורים בכויסלו לבנים. לבנים עשויים מיתית שייבשו אותם בשמש והם נימוקים, הם מתרככים מחמת המים, לכן צריך להרחיק. אה בכויסלו לבונים בנויים האבנים, שחפרו והוציאו אבנים מהקרקע, אז די להרחיק בדי שלא יזיק, לא יזיק ליסודות של הקיר וקם עוד טפח. כי בטפח הסמוך הוא מטשטש את הקרקע סמוך לסוד הכותל, ושל צולמה. אם הכותל אבנים, מדובר על הכותל אבנים של הסייפה, הוא בנוי על סלע, אז אין חשש של טשטוש קרקע ליד זה, מוטר סמוך ממש. אז מה רואים כאן? שבצד כויסלו של חבירו של אבנים לא ישתין. טיוב תדרה בבר בברברכונה. טיוב תדרה, אומר טויספס, לכאורה היה אפשר לתרץ, הרב ברכונה דיבר דווקא בכותל אבנים, שבנוי על צולמה. אומר טויס ושתי דברים, קודם כל, אה צריך לפרש. הוא אומר מוטר לאשתינו, לא מחלק בין כותל לכותל. ושאין יותר, הם מביא פסוק, משמע מש, שאין הבדל. שואל את הגמור אבו רבי בבא חוני קרוקו מה, מביא פסוק. עונה הגמור שם לא מדובר, באנשים. או אוסמוכי קומה, אפילו מידי דדרקה אלא אשתונה בקיר. דבר שהדרך שהוא משתין בקיר, לא יישביק אלא לא אשיר לאחוב. ומעיין הוא לא אדם, אדם לא עושה זאת, כלבה, כלב, הוא משתין בקיר. אפילו הכלבים של לאחוב, אני אחריד. כעת הגיבור עוברת לסוגיה אחרת. ובעזרת השם בהמשך נראה מה הקשר למשנתנו, נראה בעזרת השם בדף הבא. מה נידון כאן? כמו שכתוב בתחילת פרשס חוקס, קוראים זו לפרשס פורו, או דום קיומוס באויל כל הבועל אווהל וגוימו דהיינו אם יש מת בחדר, בבית, אז כל מה שמונח תחת אותו גג, אנשים, כלים, כולם נטמעים בתומאס אויל לא רק מה שבאותו בית, אלא אם יש שתי בתים, שתי חדרים, שיש פתח, חלון ביניהם, הטום מעוברת לחדר השני. ואם יש שתי בתים, בית א', בית ב', ביניהם חלון או פתח, בבית א' יש מס, בבייז בייז יש, יש כלים, אנשים, גם הם נטמעים בתום מס אוייל. יש מחלואי כסא, זה מדוי רייס או מדרבונום. עכשיו כך. מה הגודל של חלון מינימלי כדי שהתומה תעבור? אז חלון שעשוי לשימוש זה טפח על טפח, זה החור המינימלי. אם זה פחות מטפח על טפח, התומה לא עוברת. טויטס כאן מפרטים את כל סוגי החלונות. כאן מדובר בחלון של טפח על טפח אז כך אה... רעשי נוקנט, כאן פריסח תפח, מדובר בחלון שעשוי לשימוש, נניח על הדברים. כעת, אם הם ממעטים זאת, זאת אומרת, אם אדם... הוא י... ייקח וישים דבר בחלון ויבטל אותו, אז החלון כבר אין בו טפח על טפח, אז זה חוצץ, שהטומל לא תעבור. על זה עומר הפטובי בר כיס נעמה שמואל, רוקיק, חרד דקה ורקה ריקיק. אין הממעט בחלון. אם הוא שם זאת בחלון שבין בית לבית, ועכשיו כבר אין בחלון טפח על טפח כי זה ממעט, זה לא ממעט. אומר רש"י לכיוון דראוי לאכילה, לא מבטיל לה הטעם. הוא לא מבטל אותו כאן, אז לא נהיה כאן מחיצה, דנה וכמחיצה, אז זה מילא נשאר כאן חלון שיש בו טפח על טפח, והטור מעוברת. שואלת הגימורה, מהי עירייה רוקיק? למה הוא נקע דווקא ריקיק? אפילו אובן עמה, אפילו לחם רגיל. הטויס מסבירים שהגימורה הבינה למה הוא נקעת רוקיק, כי ברוקיק יש שתי חסרונות. קודם כל הוא רך ועשוי ליפול, אז זה לא סטימה מהל יעשה, ועוד שלא מבטל אותו כרועי לאכילה. אז זה מקשה הגימורה. למה לא מספיק היסוד הזה? לכאורה הרי שמואל אומר לנו יסוד, שדבר שראוי לאכילה, הוא לא מבטל אותו, אז זה לא חוצץ. אז למה דווקא רוקיק? למה צריך להגיע לזה שזה גם סטימה גרועה? אומרת, תגבור באמת אדרבה, לא אם היא יבואי קומה, לא אם היא יבואי עובקים דה עירזלי, כיוון שזה ראוי לו לאכילה, לא אם יבואי קומה. אז זה לא חוצץ, אבל רוקיק דה מימיס, כיוון שהוא דק, אז קצת לחוץ שיש בכותל, כבר מעמיסה אותו. אם יביטול ויבטליקו? מה שאומרים לו? הוא לא מבטל אותו, הוא עדיין ראוי לאכילה, אז הוא לא מבטל אותו, אז הוא לא חוצץ. שואל את הגימור, ותיפוק ליה מסיבה אחרת שהוא לא חוצץ. דאב אלי דובו שהוא מקבל תומה, הרוקיק עצמו, הוא מקבל תומה מאמס, וכל דובו שהוא מקבל תומה, אינו יכול לצאת בפני התומה. עונה הגימור, הכלל הוא, שכל דבר מאכל לא מקבל תומה, אלא אם כן הוא הוכשר לקבל תומה. הוא נרטב מאחון משיבו משקים, שהראשי תיבות שלהם זה יד שוך הדם. אז בדרך כלל, אם לשו רקיק, אז לשו את זה במים, יין, חלב, אז זה כבר הוכשר לקבל טומא. אבל כאן מדובר שנילש במי פיירוס, לאשו את זה למשל עם מיץ תפוזים, זה לא יכול להיות משבעה אז זה עדיין לא נרטב אף פעם ממים וכדומה, אז זה לא מקבל טומא, לכן זה יכול לחצוץ. אבל כיוון שלא מבטל אותו, אז החלון נשאר בגודל של טפח על טפח, לכן אומר שמואל שהטומא עוברת. מי ספה, מקשה הגימורה, מה שמואל אומר? שכל דבר שראוי לו לשימוש, לאכילה וכדומה, הוא לא מבטל אותו והוא לא חוצץ, כיוון שהוא עשוי להוריד אותו משם, זה לא אמור להישאר כאן בחלון. מייסווה, למד ממשנה, קופו מלאו תבן, תבן זה מייכל ביימה, הוא לא מקבל תומה. יש כאן סל שמלאה בתבן, וחוביס מלאו גרוי גרויסטינים יבשים. תנים יבשים לכאורה מקבלים תומה, איך הם חוצצים? אז אומרים רע שמדובר שלא הוכשרו. הם עדיין לא נרטבו אף פעם, מאיך הם נשיב במשקים, אז הם יכולים לחצוץ. המונוכים בחלון. בחלון שבין שתי בתים, בבית אחד יש מס, בבית שני יש כלים. עכשיו כך, הקופה והחבית, הם לא יכולים לחצוץ. למה? כי הם עצמם מקבלים טומא. כמו שסיכמנו, שדבר שמקבל טומא לא חוצץ. אבל התבן, הגרוי גרויס, תבן זה מייכל באימה, גרוי גרויס זה תאנים שלא הוכשרו, הם כן יכולים לחצוץ. אבל... כיוון שהם מונחים כאן רק על ידי הקופה, על ידי החבית, אז טייסטס מסבירים שדבר שחוצה צריך שיוכל לעמוד בפני עצמו. אם לא זה סטימס אראי, לכן צריך לבדוק רואים כל שאילו נוטלו, ניקח מכאן את הקופה, ניקח את החבית, ויכול לנטבם וגרוי גויס לעמוד בפני עצמון, ולצמצם שלא יהיה כאן טפח אה, על טפח בחלון, חוי צצין, והטומה לא עוברת. ואם לאו, הם לא יכולים לעמוד בפני עצמם, אז זה לא סטימה ראויה, אין חוי צצין. עכשיו נשאלת השאלה לפי שמואל, ואותה בין חוזה לבהמתו, יכול להכיל זאת לבהמתו. אז לא מבטל זאת, בכל זאת רואים שכל זמן שזה מונח, זה חוצץ. עונה הגימורא, אין נכון עמי. אם זה ראוי למייכל ביימא זה לא חוצץ, רק מדובר כאן בסאריה, בתבן רקוב, אז הוא לא הולך להכיל את זה לבהמתו. שואל את הגימורא, גם תבן רקוב חוזה לטינא. יכול להשתמש בו לעשות, לייצר עיתותית. אז הוא גם לא מבטל אותו. עונה הגימורא דעיז בקויצא, יש בו קוצים. וה ביצור עתיד, אז אם יש בזה קוצים, לא רוצים להשתמש בזה, כי הקוצים ייכנסו לרגליים שלהם. שואל את הגמור חוזה לעסוקה, אפשר להכניס את זה לתנור, להסיק. אז זה שוב ראוי לשימוש, לפי שמואל, דבר שראוי לשימוש, אדם לא מבטל, אדם לא מבטל, אז זה לא חוצץ. עונה הגמור במתון, מדובר בתבן לח אז אי אפשר להסיק אותו. שואל את הגמור חוזה לעסק גודל, כשיש הרבה עצים בתנור, יש הישג גדול, אפשר להכניס גם תבן לך, והוא גם בוער. עונה הגמור עסק גודל לא שכיח, ומילה, לכן הוא מבטל את שרת הגמור הגרוי גרויס, או חוזו לי לאכילה. אז לפי שמואל, כל דבר שראוי, והוא כנראה יטול אותו אחר זמן, הוא לא ממעט, אלא מה, הם רואים לא כמו שמואל. אומר שמואל אינו חינם, אם זה ראוי לאכילה, אז באמת לא ממעט. רק כמה מדובר בשייטריפו, התאנים יטליו, הם לא ראויים לאכילה, אז מבטל אותם שם בחלון. לכן, ככל שהם יכולים לעמוד בלי החבית שלהם, הם חוצצים לפני הטומי. וכן טונה רבי ברבואי, שמדובר בשייטריפו. שואט קטע גימורי, דרך אגב, היי חוביס איך דמי, הגימורי הבינה שמדובר בחבית של חרס. אז איך החבית עומדת בחלון? אי דפומי לבר עם הפה שלה כלפי החוצה, זאת אומרת כלפי הבית, בית שבו הכלים, לא כלפי הבית שבו המת, היא גוף את חוץ. היא עצמה יכולה לחצוץ, דו כלי חרס אינו מטעם המגבוי. כלל הוא שכלי חרס מקבל תומי רק אם התומי נכנסה לאוויר הכלי בפנים. מגאבוי הוא לא מקבל טומה. אז זה עצמו יכול לחצוץ, הסטויסס מקשים. הרי כעת סיכמנו ששמול אומר שדבר שראוי לשימוש, הוא לא מבטל, אז הוא לא חוצץ. החבית ראויה לשימוש, אז ודאי שהיא לא חוצצת. יש כאן כמה תורצים וטויסס בראשונים התורץ הראשון שריבום, שכיוון שהטריפה הגרוגרוד, גם החבית נתקלקל ומבטל אותה. אל אומרת הגימורת דפומה לגב, אינו חנמי מדובר שהפה שלה לפנים כלפי הבית שבו המת, אז ימילא הטומה נכנסת דרך הפה והחבית עצמה היא נטמאת, היא יכולה לקבל טומה, ומילא היא לא חוצצת. לכן, רק הגרוגרות שהם התליעו, הם יכולים לחצוץ. ויהי בו יסיימה לא לבר, החוצה. הכרוכם מעסקיניה בחובי של מתכת, לא של חרז, המתכת מקבלת טומה גם ייגע בו. ומילא, החבית עצמה לא חוצצת. עד כאן דף יוטס.